מילה ראשונה. אוזן. אוזן. אוזן הכותל. יפה. מה? אוזן הכותל. 4 מילים. 8. מילה שלישית. מילה ראשונה. כבד. אתה עושה אבל עם קולות, אסור. לא, הוא מראה משהו כבד מדי. בד פה. כבד פה. 5 מילים, נו. אבל יש לך... הוא שוכב בקוק. ופוחד. שפן, שפן. תינוק. משהו על הגב הדבשת, להפוך את הצו. צב. להפוך. אוקיי. זה איזה מילה זה היה? זה הראשונה. להפוך קערה פיה. יפה. הפך לקערה פיה.